עכשיו! והרגתי! ויופי! יש לנו 100%! כן! היי, אני לנה מיינארט, והיום אנחנו ממשיכים באתגר. והאתגר הוא זה לנסות לסיים בול פאס של העונה הנוכחית עד שתתחיל העונה החדשה. וכמו שאתם רואים, יש לי עוד דרך די ארוכה. נשאר לי בדיוק 30 לבלים. אבל סבבה, אין ספק שאני אעשה את זה. ואגב, עוד לא נכנסתי לחנות. אולי יש לי פה משהו טוב? כן, תראו, יש פה אקספי בחינם. יאללה, לקחתי, נפלא. אבל לפני שנתחיל במשחק, בואו נחליף בראולר. ואגב, מאז שיש לי מלא דברים, כלומר מלא כסף וגם מלא נקודות כוח, בואו נשדרג אחד מהם. טוב, אני אלך על ג'סי, כי אני נורא אוהבת אותה. ג'סי, עכשיו תקבלי שדרוג נוסף. כן, כן, כן. ונפתח לגאדג'ט. עכשיו השאלה על איזה מהם כדאי לי ללכת. אז זה בעצם מהית, ומה עושה השני? מהירות התקפה מוכפלת לחמש שניות. אתם יודעים מה? אני חושבת שכדאי ללכת דווקא על הגאדג'ט הראשון. יאללה. אז קונים אותו ב-1000, כן, קניתי, נפלא. תקשיבו, זה הגאדג'ט הראשון שלי. רציתי לקנות אותם מהפרק הראשון, אבל אז לא היה לי מספיק כסף. אבל איזה כיף שעכשיו יש לי. טוב ג'סי, ותגידו, כבר שמתם לייק? אם כן, סבבה, אם עוד לא, שימו אותם עכשיו. ותודה לכם. אז היום אני רוצה לנסות מצב חדש. אף פעם עוד לא שיחקתי באזור חם. אין לי מושג מה זה ואיך משחקים בו, אבל בסדר, נסתדר. אין מצב שאנחנו לא נסתדר. הבנתי, יש לנו אובג'קטיב ואנחנו נצטרך לתפוס אותו, סבבה. אז התחלנו, יאללה אנשים, יאללה. אז בואו נראה האם אנחנו נצליח. 100% שכן. כי אין מצב שאנחנו לא נצליח. אחרת זאת תהיה פדיחה. זהו, זהו, זהו. הרגתי אותך, הרגתי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אנחנו מסתדרים. כבר יש לנו 13%. מצוין. ולאויבים שלנו יש כבר 5. אז אסור שהם יתקרבו לעיגול הזה. טוב, טוב, טוב. אני צריכה להיות מרוכזת. אחרת אנחנו נפסיד את האובג'קטיב. טוב לנה, תישארי כאן, אחלה, כן, כן, בואו נשים כאן תותח, כן, ממש כאן בשיח, טוב, ככה הם לא יראו אותו, והוא יעזור לנו להגן על האזור. טוב, אנשים, אנחנו מסתדרים, כן, בינתיים הכל בסדר, בינתיים הכל בסדר, זהו, אין לי תותח יותר, אין לי תותח, וגם הרגו אותי. יאללה, חזרתי, כמעט, הנה, עכשיו חזרתי, זהו, זהו, זהו. אז חוזרים לקבוצה שלנו, וכמעט יש לי תותח. כן, כן, יאללה. אז בואו נשים אותו כאן. נפלא, נפלא, נפלא. הנה, אתם רואים? הוא ממש עוזר לנו. ויופי! יש לנו 100%! כן! הצלחנו! אמרתי לכם, אין מצב שאנחנו נפסיד, ואני שחקן כוכב. נפלא! כן, הרגתי 9 אנשים, הרגו אותי רק פעם אחת, עשיתי מלא נזק, ותכלס ממש אהבתי את הקרב הזה. כלומר, ממש אהבתי את המצב הזה. וכן, סיימתי עם עוד 2 קווסטים, נפלא, וקיבלתי פרס. נדיר, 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 ו... אקספי! טוב שיהיה, אקספי זה תמיד טוב. ורציתי להגיד תודה רבה לכל מי שהצטרף למועדון החברים שלי. אתם ענקים, אתם תומכים במה שאני עושה, ואני מעריכה את זה המון המון. אז מי שגם רוצה להצטרף, לחצו כאן, כמובן זה רק באישור של ההורים. תצטרפו, תהפכו למנוי VIP, וגם תקבלו תמונה כזאת צמוד לשם שלכם. וככה כולם בתגובות יראו שאתם מנוי VIP. וברוכים הבאים למנויים VIP חדשים. יש משהו חדש בברול פאס? כן, יש לי מלא כסף, 1000 מטבעות ועוד פעם 1000 מטבעות. אז באמת, עכשיו הכיסים שלי מלאים בכסף. ותקשיבו, נזכרתי, מהפרק הקודם אני ממש רוצה לשדרג את שלי. אתם זוכרים? נפתח לה גאדג'ט ועוד לא קניתי אותו. טוב, יש לי מספיק כסף, שוב פעם השאלה באיזה מהם כדאי לי לבחור. אז אם מפעילים אותו, ההתקפות של שלי ממקדות את האש אל שטח קטן יותר, בטווח הולך וגדל. ויאללה, אני הולכת דווקא על זה. קניתי, ויאללה שלי. אם קיבלת שדרוג, זה אומר שאנחנו שולחים אותך לקרב. והפעם שיהיה קרב מכריע, רק לא. אני לא רוצה לשחק בזוגות. שיחקתי המון בזוגות בפרק הקודם, עכשיו אני רוצה ללכת על סולו. יאללה, מאמי. אז בואו ננסה אותך עם גאדג'ט חדש. ואיפה אני אהיה? איפה אני אהיה? איפה שמו אותי? טוב, בסדר. אני רואה שלידי יש ארגז, ועוד מעט אנחנו מתחילים, והתחלנו! טוב. אז בואו ניקח את הארגזים האלו, כן, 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 כי הארגזים זה תמיד, וואו, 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 יש פה עוד מישהו שרוצה לקחת את הארגזים שלי.
טוב, אני מאוד מקווה שהוא לא יתקרב אליי! לא. וואו, וואו, הוא לקח את האנרגיה שלי. טוב, התחלקנו חצי-חצי. אבל רגע, רגע, נראה לי שאני הורגת אותו, כן! אז זאת אומרת שבסוף הברק הזה חזר אליי. טוב, אנשים, יש פה עוד 5 שחקנים ו... הייתי בטוחה שאני הורגת אותו! יואו! זה ממש מעצבן! תקשיבו, תמיד אהבתי את שלי. שיחקתי איתה די טוב. אבל מה זה הפדיחה הזאת עכשיו? קיצור, אל פרימו קרא לי את הצורה. ואתם יודעים מה זה אומר? אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שעכשיו אני הולכת לבחור באל פרימו, ובתור אל פרימו הולכת להניש שחקנים אחרים. טוב, אני מאוד מקווה שזה בדיוק מה שיקרה. תכלס, לא שיחקתי בו הרבה, אבל יאללה, נותנים לו כמה שדרוגים, וחוזרים למשחק. והפעם אני מתחילה, טוב, סדר, כמעט מאותו המקום. אז 2-1, והתחלנו, התחלנו, התחלנו, יואו, יש פה מלא אנשים, יש פה מלא אנשים, ו... תקשיבו, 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 איזה כיף, לקחתי את הברק הזה, לקחתי את הברק הזה, וגם הרקתי אותו על הדרך, נפלא, תקשיבו, זאת באמת התחלה טובה. יש פה עוד 2 תיבות, אז אני צריכה את הכוח הזה, כן, אני צריכה עוד יותר כוח, אני צריכה להיות יותר חזקה, אחלה, יש לי 4, 4 זה לא רע, טוב אנשים. טוב, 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 הנה, הנה, קפצתי, היה פה מישהו, אחלה, כן, ראיתי אותך, זהו. הרגנו אותו, אז יש לי 5, יש לי 5, ונשארו רק 4 בראולרים, עכשיו יישארו 3, נכון, נכון, אמרתי לכם. כיף, עוד ברק אחד, כן, לקחנו, יש פה 3 אנשים, רק 3 אנשים, אז איפה הם? איפה עוד 2 אנשים? אני הולכת לקרוא להם את הצורה. הנה, מצאתי, מצאתי, מה אתה חושב? שאני לא רואה אותך? מה אתה חושב על עצמך? אז בוא אליי, בוא אליי! הוא מנסה לברוח, אבל אין מצב שהוא יצליח. אין מצב שהוא יצליח! זהו, תפסתי אותך, אמרתי! כן! ונשארו רק 2 אנשים, אז איפה האחרון? טוב, בואו ניקח את הברקים האלו. כן, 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 איפה? איפה? אז איפה אתה? אני לא רואה אותו. טוב, 100% שאנחנו נמצא אותו, מתישהו. רוב הסיכויים שהוא נורא מפחד ממני, זאת הסיבה למה הוא לא יוצא. הנה, ראיתי, ראיתי אותו שם, ראיתי אותו שם, אז בוא אליי, בוא אליי, ראית אותי? לא, הוא עוד לא ראה אותי. נראה לי שהוא עוד לא ראה אותי, אז יאללה, קפצתי עליו! והרגתי, נפלא! תקשיבו, זה לא היה קל, אבל בסוף לקחתי את המקום הראשון. אז מצוין, קיבלתי עוד 10 גביעים, עשיתי גם מלא קווסטים, סבבה, קיבלתי גם המון אקספי, וכל זה באל פרימו. כלומר, בשחקן מילי. וכבר אמרתי לכם שאני לא ממש מסתדרת עם בראולרים כאלו. כלומר, מישהו עם טווח קצר. ואני רואה שנפתחו לי דברים בבול פאס. אז בואו נראה מה קיבלתי. קיבלתי ספרי, טוב, וגם כוכב, ו... תוספת אקספי. הולך. מטבעות לסקינים, עוד כוכב אחד, נדיר, לא, זה כבר לא נדיר, זה נדיר במיוחד, 100 מטבעות. נקודות כוח, 1,000, סבבה, ועוד 1,000 נקודות כוח. אבל לזה הייתי מקבלת גם ככה, אפילו אם לא היה לי ברול פאס. ועכשיו מציעים לי לבחור בברולר. אז על מי כדאי ללכת? על מי אנחנו נלך? טוב, אלו אדירים. אז... היי, איזה חמוד, אהבתי את הזומבי הזה. טוב, טוב. תקשיבו, יש פה מלא. אז מאיפה אני יודעת על מי כדאי לי ללכת? אלו כחולים, אלו ירוקים. אתם יודעים מה? לא, זה סתם בזבוז, אז יאללה, בואו נחזור לאדירים. אז... על מי כדאי לי ללכת? במי כדאי לי לבחור? אתם יודעים מה? אהבתי את הזומבי הזה, אז זאת אומרת שכדאי לי לקחת דווקא אותו. אתם מסכימים? יאללה. אז לקחתי את פרנק. טוב, פרנק, ברוכים הבאים לאוסף. ונשאר לי פה רק כוכב אחרון, ועוד 100 מטבעות. סבבה. אז הנה, כמו שאתם רואים, עשינו כבר חצי מברול פאס, ונשאר לי עוד 25 שלבים. אבל נמשיך להתקדם בגיים פאס בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, וניפגש אתכם ממש בקרוב. ביי ביי.